בארץ ישראל באותו זמן של המלחמה. איזה שלטון היה בארץ ישראל באותו זמן? הבריטים בו. אבא, תספר על השלטון, מה היה? כן. הבריטים. שמה, זה היה איום? הרגשתם בטוחים? כמו מה זה? היום... אני רק יכולה להגיד לך שממשמר העמק לקחו אותנו להפגנות בחיפה. הפגנות נגד הבריטים, הפגנה ב-1 במאי, ככה היינו לבושים חולצות כחולות, מכנסיים קצרים, דגלים, פלקטים, והסתובבנו ברחוב הרצל, הרחוב הראשי, בנמל עגנו אוניות של פליטים או של כאלה שלא נתנו להם לרדת, ואנחנו הפגנו נגד הבריטים. מה רציתם שיהיה? שלטון... תראי לך שלקחו ילדים, לקחו נוער והשתמשו בנו. זאת אומרת, אנחנו היינו מאוד מאוד מחונכים לקו מסוים פוליטי. מה, אבל רציתם שיהיה שלטון, שיכירו במדינת ישראל כמדינת היהודים? לא, רצו שיבטלו את הספר הלבן, אלה היו הפגנות. לספר הלבן שקבע שמה? שקבע שיש מכסה מאוד מאוד מסוימת של עולים, כן. ואז התחילה עלייה בלתי לגלית. נכון. הוא אומר אבישי שהפגנתם נגד בעצם ההחלטות של הספר הלבן, שהגבילו את מספר העולים לארץ. כן, גם. ואז הכוונה הייתה לגרש את הבריטים. כן. במטרה שיכירו במדינה יהודית. זה התחיל במלחמה. תראי, במשמר העמק התאמנו, הפלמ"ח התאמן שם במשמר העמק. ובתחילת המלחמה, לפני המלחמה, התקיפו את משמר העמק. וחבר אחד התלמידים שלנו נהרג. הערבים? כאילו מה שהיה הוא שיהיה. מי? לפני מלחמת העצמאות. מי זה התקיף? יש כפרים ערביים מהאזור? כן, היו הרבה כפרים. בן כמה היה החבר הזה שנהרג? בן 16, והייתה אהבה גדולה של חברה שלי לויטה. היה רומן סוער ביניהם. כבר אז לויטה סיפקה סיפורים על גברים. אז זה נמחק. אוקיי, עכשיו... אבא, רק אני אפתח סוגריים, שאבא התאמן על קפאפ. מה אני? קפאפ? זה קרבות עם מקלות כאלה. כן. את רוצה לספר לנו, זה היה באותה תקופה? נכון, אבישי, זה טוב בהיסטוריה. מה הוא היה? היו מקלות, ומה היו עושים? היו עושים, זה מלחמים אחד בשני. עם מה? מה המיוחד בקפאפ? כמו קונג פו. פנדה. קודם כל אתה עושה רישיון לפנדה. מה מיוחד בקפאפ? זה מה שהיה, זה מה שהיה מיוחד. מקלות של טורים. אם היו רובים, היו מתאמנים עם רובים. לא, אבל הוא אומר, אסור היה גם להחזיק נשק, בטח יהודי. אסור להתאמן בנשק. כן. זה דבר היחידי שאפשר היה לעשות בגלות. אז יש לך, תראה לנו איזה קפאפ? מה עשו? באיזה תנועות? מה ראשי תיבות של קפאפ, דפי? קרב פנים. כן, פנים מול פנים. תני לי רק להגיד לך עוד מילה. חפרו תעלות. כן. התעלות יצאו מגבעת חברת הילדים עד לחורשה. אז כשהתחילו להתקיף את משמר העמק, אותנו הכניסו לתעלות. תעלות או מנהרות? הפלסטינאים מעזה הם עשו את התעלות? וראו שזה לא עוזר, אז שלחו אותנו לקיבוצים אחרים. למה זה לא עזר התעלות? תראי, אי אפשר לחיות שם. אי אפשר לחיות והן לא מכוסות. הם לא היו מכוסות? אז שלחו אותנו למשמר העמק, למזרע ומרחביה, וילדי משמר העמק התעקשו שהם רוצים לחזור לקיבוץ ולהשתתף בהגנה על הקיבוץ. אז איך הם הגנו? אני לא יודעת, אני חושבת שהחזירו אותם בסוף. הם התעקשו לחזור, הם לא רצו להיות בנחל. זו שאלה מאוד קשה, צוף שאל, כי פשוט היא מראה כמה סיים, לא השתנה פה כלום ב-70 שנה. מישהו... כן, אבישי, אז טוב, נטע ואז אבישי. אבישי זה באותו עניין? רגע, אז אבישי ואז נטע. מה היה, כאילו, מה הייתה האידיאולוגיה הפוליטית באותה תקופה, כאילו? אנחנו מדברים על נוער, ברור. בסדר, אבל זה בעצם אידיאולוגיה פוליטית בשומר הצעיר או בכלל? זה היה... מדינה דו-לאומית. רגע, אידיאולוגיה... לא, אני מדבר עם האידיאולוגיה, נקרא לזה, העולמית, הייתה... קרל מרקס היה דמות בעיניכם?
סטלין היה הדמות בעיניכם? איזה הערצה לסטלין, איזה הערצה לסטלין. היינו שרים את האינטרנציונל לפחות פעם בשבוע. אפשר בבקשה אינטרנציונל אחד? קום התנער... זה? אבא? מה זה מזעיר הארץ? זה משם, כן. רגע, ותגידי... עולם חדש, עד מהיסוד תחריב. זה בס השני מיקרופון. את עולמנו עד אם לא כלום אתמול מחר הכל. אבא, גם אצלכם הריצו את אבי סטלין? מתהפך בקברו עכשיו. אבא, גם אצלכם הריצו את סטלין? לא, רגע, אבל באמת, כיבדו אותו, לא הריצו אותו? אז מי היו הדמויות הנערצות? מי? ברל כצנלסון? את מי הריצו? מי היה? וינגייט, כצנלסון, מי היה המנהיג? מה? בן גוריון, הוא היה המודל. לא, אני מדבר... בעולם? בשומר הצעיר בעיקר, כן? כן. סטלין, הייתה לי חברה שהייתי צעיר, שאבא שלה היה בן קיבוץ, של השומר הצעיר, לא זוכר איזה קיבוץ, והוא עד יום מותו היה איש מפ"ם ושמאלה, ועד יום מותו. הוא הריץ את סטלין. סטלין, זאת הייתה דמות שכל מה שאמרו שהוא רצח מיליונים... הם לא קיבלו את זה? לא קיבלו את זה. נו, כמו ל... סטלין הוא היה סרט שקראו לו ילדי סטלין. היו נכון. קורבנות השלום, אבישי. על ילדים, כן, בדיוק ככה. קורבנות המהפכה, והכל היה מוצדק. ילדי סטלין, את סיפרת לי על ילדי סטלין. לא? כן. ילדי סטלין זה היה סרט בעצם. כן, אתה יודע, רגע, אז באמת הרצתם את ה... אנחנו גדלנו על סיפורי הגבורה של הרוסים, כן. איך הם ניצחו את הגרמנים במלחמת העולם השנייה. כן. איזה סיפורים ואיזה סרטים. אז חוץ מסטלין מי עוד היה אבל דמות? אתה יודע מתי קיבלנו מכה קשה? כשאחד המנהיגים שלנו, אורן, כן. נתפס ברוסיה ונאסר על ידיהם, וזה נתן לשומר הצעיר מכה מאוד חזקה, כל המשטר. מי עוד חוץ אפשר להבין את מסטלין? עוצמת הפוליטיקה בזה שלמשל קיבוצים התפלגו על רקע פוליטי, זאת אומרת זה היה כזה פנאטי, משפחות מעבר מתחלקות. לפילוג של איחוד ומאוחד, כן? כן. מעבר לפילוג של איחוד ומאוחד, היו כאלה במפ"ם, כן? שהיו בעצם הסמן השמאלי, שזה לא הספיק להם. כן. ואז הם פרשו למפלגות כמו מק"י, נכון. כאילו, כמו משה סנה למשל, שפרש למק"י, או כמו וילנר, שהקים את רק"ח. כן, היו בעצם נכון. עבדים עיוורים לגמרי של ברית המועצות. של הקומוניסטים. וילנר היה נוסע על בסיס חודשי לברית המועצות. כן. ופה הוקיעו אותו כמרגל אמא שלי אמרה שגם גורקי, הם הריצו גם את גורקי. גורקי היה סופר, הוא היה דמות יותר... כן, הם היו יותר רוחניים, רוחנית, כן. בדיוק. עכשיו אני רוצה להגיד לך, כן. בקיבוץ שריד הייתה קבוצה וגם שהם היו קנאים למה? לדוגמות ולמשטר הקומוניסטי. הצ'כים היו קצת פחות. ואבא שלי, אם את שואלת אותי, הוא היה, אני לא אגיד שהוא היה א-פוליטי, אבל הוא בהחלט לא היה נץ מבחינה פוליטית. אני מתכוונת יונה פוליטית. הצ'כים היו קצת אחרים. הפולנים הם היו מאוד קיצוניים גם בחינוך המשותף וגם בהתייחסות שהילד לא שייך להורים, הילד שייך לקיבוץ, את מבינה? כן. אבל למזלי הגדול, כן. אבא שלי היה אחרת קצת. אבל עכשיו... אתם צריכים להבין דבר אחד, כן. אבא טבע. שההבדל בין הקומוניזם, המושג קומוניזם, ומה שהיה ברוסיה, זה שני עולמות אחרים בכלל. מה הכוונה? הרעיונות הקומוניסטים היו מאוד מאוד מושכים מהרבה בחינות. עד היום, זה הרעיון האידיאלי. הרעיונות שהרכוש שייך לכלל ומתחלקים שוויון וכן הלאה, אלא מה שמה שעשו מזה ברוסיה זה לא חשוב, זה לא נשאר חוץ ממוץ, שום דבר. כי הכוח משחית, זה אנחנו יודעים, לא משנה בידי מי הוא ניתן. ארה אמרה דבר מאוד חשוב. היא דיברה על הצ'כים. כן. ובהקשר הזה של נאמנות עיוורת למשטר הסובייטי, בולשביקי, קומוניסטי, היו שני יוצאים מן הכלל בכל העמים של מזרח אירופה. רומניה היו קיצוניים. הפולנים, בטח ובטח, מזרח גרמניה, היו הכי קיצוניים. והצ'כים שמרו על... צ'כים והונגרים.
ב-54 ההונגרים ניסו להתמרד נכון. נגד המשטר כן. הקומוניסטי וחטפו בראש. כן. כאילו, היה פשוט מרי אזרחי בבודפסט ונכנסו טנקים רוסיים, פיצצו עשרות אלפים והשליטו מחדש את השלטון. ובאביב של 68 הצ'כים התקוממו בפראג. באביב האביב... וגם טנקים רוסיים נכנסו לפראג עם אותו סיפור, וסטודנטים שהציתו את עצמם ומתו למען העניין הזה, והעניין הזה נרגע גם בהונגריה וגם בצ'כיה, עד שמסך ברזל בכלל נפל בסוף שנות ה-80. אלה היו העמים היחידים שהצליחו לעמוד מול הקומוניסטים. שלא הלכו עיוורים עם ברית המועצות, כאילו בצורה עיוורת תמיד, אלא פשוט ניסו להתמרד, פעם ההונגרים ופעם הצ'כים. הנה, את רואה אימא? זה גם חלחל, הם באו עם האופי הצ'כי. זה לא רק האופי הצ'כי, זה גם המדינה. כן, ברור, ברור. צ'כוסלובקיה ניסתה להתמרד. ברור. עכשיו, רגע, כן. יש ילדים שמשמר העמק הצילה אותם. שאם הם לא היו באים לחברת הילדים הזאת, שהייתה טהורה ונקייה, וחיה על 10 הדיברות של תנועת השומר הצעיר, אני לא יודעת מה היה עולה בגורלם. ויש ילדים שסבלו, שלא השתלבו, שהתגעגעו לחום, למשפחה, לבית, ולא היה להם את זה שם. את מבינה? ואחר כך עולים באמת, נגיד, מדינות, סתם, עלייה מרוקאית, עלייה מעיראק וזה, לא השתלבו בקיבוצים? הם הלכו ישר לא במשמר. רק כילדי חוץ, אף פעם לא. לא, כילדי חוץ, לא, היא אומרת שזה הציל חיים של ילדי חוץ. רק חטופים. אל תעביר. לא, כי היא אומרת שזה... תקופה יותר מאוחרת, ברור. כי היא אומרת שזה הציל גם יתומים, או גם בלי משפחה, או משפחות הרוסות, או סיפורים טרגיים, רצח בתוך המשפחה, היו שם הכל. לא, ברור, ברור. אז עכשיו נטע, כן, יש לה שאלה, נעבור נושא. רגע, כן, רגע, כן. איך את וסבא הכרתם? רגע, יותר חזק? איך את וסבא הכרתם? איך את וסבא הכרתם? נטע, אני תמיד אומרת שמה שלא עושות הכוונות, עושה המקרה. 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 הכל זה מלמעלה, אנחנו אומרים. הכל זה מלמעלה. מן אללה, אני כן. אגיד לך למה אני מתכוונת, נטע. לא. סבא למד בירושלים עם זוג חברים שגרו בתל אביב. הם עברו לתל אביב, הוא